בספארי של סן דיאגו פתח את עיניו לראשונה בחייו גור צ'יטה. הוריו הגאים של הגור הם שתי הצ'יטות של הספארי, מקנה וקווינט. זהו הגור הבכור שלהם, ושמו קיבורי, גאה בסוואילית. בפארק נרשמו 134 לידות מוצלחות, כולל לידתו של קיבורי. ב-14 בנובמבר המליט המקנה שני גורים, אך הראשון מביניהם מת זמן קצר לאחר מכן מסיבות לא ידועות. כמצוי בטבע, האם הראתה סימנים כי היא עומדת לנטוש את הגור. בשל שיעור התמותה הגבוה בקרב גורי הצ'יטות, ההורים לא מגדלים רק גור אחד בדרך כלל. בשל כך, הספארי לקח את קיבורי אסיר התודה לחדר המיועד לטיפול בגורים, זמן קצר לאחר לידתו. בשל כך, הספארי לקח את קיבורי אסיר התודה לחדר המיועד לטיפול בגורים, זמן קצר לאחר לידתו. Burry is one of our most purring cats that we've had. Most of the cats we get, cheetah cubs, don't usually show too much emotion, if you want to call it that, but Kaburi was purring day one. הגור ממשפחת החתולים הגדולים, 600 גרם משקלו, ישן בין 20-22 שעות ביממה. כל שעתיים וחצי מאירים אותו כדי לנוק מבקבוק פורמולה מיוחדת. Kaburi really loves his bottle. Anytime we wake him up to eat, he instantly knows it's time to eat and he starts rooting around and as soon as he gets a taste for the milk, he scarfs it down and soon after he goes back to sleep. מבקרי הספארי בני המזל יוכלו לבקר את קיבורי בחדר הטיפול בגורים במשך השעתיים וחצי שבהן הוא ער.